מחר. אום אל-פחם לפני ליברמן. לא, ליברמן היה פה מאז ומעולם. ליברמן, לפני שאתה נותן את אום אל-פחם. מוחמד, אפשר להתבלבל ולחשוב שאנחנו בקנון רמת אביב. תשאל את שי שטרן, מה אום אל-פחם יכולה לתת לכולנו? כל אתה בא לאום אל-פחם ואתה נותן את הכבוד הזה. יש סיכוי שגם תצא מפה. שי בשידור, מחר אחרי איילה חסון בערוץ 10. המצלמה אוהבת אותך. הצופים אוהבים אותך. אז החלטנו שאתה האיש שצריך להוביל את התוכנית שלנו. וואו, שמע, זה ממש מחמיא לי. רק אם אפשר, בעניין השם, The Nussbaum Show, המופע של גולדשטיין. האמת, חשבנו יותר בכיוון של נוסבאום וגולדשטיין. איזה נוסבאום? נוסבאום, נוסבאום? גולדשטיין, גולדשטיין? לא, זה לא יאמר. יש איזה כל הזמן נדבק אליי, די. כל מקום שאני הולך עוקב אחריי, כבר שנים. יש בן אדם אחד. אחד. שאני לא מוכן לעבוד איתו. זה גולדשטיין. זה נוסבאום. הפרטנר המושלם. אחי. אמרתי לו, אני לא עושה את גולדשטיין ונוסבאום. אלא דרך, מה זאת אומרת? נוסבאום וגולדשטיין. זה מה שאמרתי לו, גולדשטיין ונוסבאום. נוסבאום וגולדשטיין. גולדשטיין ונוסבאום. נוסבאום וגולדשטיין. נוסבאום וגולדשטיין. בקרוב בערוץ 10. ויינט, ידיעות אחרונות הארץ ומגזין אוטו מצאו. שברולט ספארק היא המיני הטובה ביותר בישראל. כשצריך רופא מומחה לבעיות ברכיים, לבעיות צוואר, או מומחה לבעיות לב, יש מקום אחד לכולם. מרכז המומחים של אסותא. מגוון רופאים מומחים במקום אחד. כוכבית 6764. חברי מועדון, רק עד שבת, במשביר לצרכן, בלי כוכביות ובלי התניות, אחד ועוד אחד מתנה על כל מחלקות האופנה, ההלבשה התחתונה והספורט. מותגים חוץ, המחיר משביר. My passion, my style, my energy, my family. אירוע סוף השנה של מיצובישי, מחר היום האחרון, אל תפספסו. עכשיו באוריג'ינלס, אגוסטרליה, בקולקציית חורף 2017. אגוסטרליה, ברשת אוריג'ינלס, מותגי איכות בינלאומיים. When I feel the breeze inside me, looking out, the sun is shining for me. רצפה ספרש הום בניחוח ספה מרגיע עם אפקט הביסום המתמשך. מה הבעיה? קחו סאנו. רגע לפני שהמס עולה, הזדמנות אחרונה להיענות משברולט ספארק במחיר מיוחד לסוף השנה. עכשיו באוריג'ינלס, אגוסטרליה, בקולקציית חורף 2017. אגוסטרליה, ברשת אוריג'ינלס, מותגי איכות בינלאומיים. מיצובישי ספייסטר החדשה, מ-59,900 שקלים. 28 באוקטובר עד 4 בנובמבר. בייבי סייל בסופר פארם נמשך. מבצעים חלומיים על מגוון מוצרי תינוקות. לדוגמה, מטרנה תחליף חלב פרימיום אריזת חיסכון שבמבצע, 2.75 שקלים. הגיז פרידום דריי חיתולים שבמבצע, 34 שקלים ו-90. אבנט בקבוק פוליפרופילן קלאסי שבמבצע, ב-19 שקלים ו-90. סמיכת פליס דיסני לתינוק, 39 שקלים ו-90 ליחידה. בקנייה ב-69 שקלים ממגוון מוצרי החנות. בייבי סייל, עכשיו בסופר פארם. הביקורות בעולם משפחות. מופע חדש של סריק אלואז מגיע לישראל. קרקס עכשווי, עוצר נשימה, אנרגטי ומסעיר. אל תפספסו. מדבר איתך נשיא מצרים. היום ב-4 אני מקבל אותו ואני מעביר אותו אליך. לא מיצינו עד הסוף דרכים אחרות להחזיר. אנחנו נשחרר למעלה מ-1,200 מחבלים. יבוא אחד מההורים האלה ויגיד לך, בגלל שאתה שחררת, בני מת. פרויקט שליט, המקור פותחת עונה, בקרוב, בערוץ 10.